הפועל תל אביב מפסידה להפועל חיפה, והפער בפסגה 3 נקודות לביתר. ניצחון על מכבי חיפה והאליפות כמעט סגורה. חיפה, תילחם על כבודה. עם הנסירה הקצרה האחורנית למזרחי. אולי עכשיו תבוא הרמה לתוך הרחבה. מזרחי עם הזדמנות נוספת. עובר יפה מאוד את קופל. מזרחי מכין את הכדור לפישון! והכדור בעמוד! עוד אחד של שלוי! והחוצה! מה לעשות, אומר המתוסכל הזה על העמוד? זה היה צריך להיות בפנים. אני רואה, מזרחי עם ההכנה המצוינת. פישון פועט. זה במשקוף. שלוי מחזיר את זה החוצה. שלושה מחזורים לסיום הליגה והמתח בסיאו. מפגש קצוות בטדי. ושוב חגיגה הונגרית מושלמת, האליפות בפתח. שמוליק לוי, עובר יפה. שוקי נגר מאחר בחסימה עליו. והנה פישון, לוקח את הביתה. ההזדמנות של שלוי עכשיו. שלוי! בפנים! 1-0! לביתר ירושלים! שלוי עם השער החמישים שלו במדי ביתר ירושלים, וביתר ירושלים עם אחד השערים החשובים ביותר של העונה. פישון לקח את הביתה, שלוי שם את הרגל, נעים לא מצליח לעצור אותו, עוד שני צעדים של שלוי, יציאה של רפי כהן, הכדור ברשת. שלוי הופך את הכדור, זה בדרך להמר, המר יכול להפקיע, 2-0! שער רביעי של המר בששת המשחקים האחרונים לזכות ביתר ירושלים, וסך הכל להמר זהו שער שמיני בליגה. שלוי מגיע מצוין להוצאת החוץ, הופך את הכדור, זה עובר מעל הראשים של הגנת בני יהודה, מגיע להמר, והמר מכניע את רפי כהן, 2-0. לעברו של רפואה, ורפואה ורפואה מנצל עכשיו את הטעות של דרי, הוא יכול להבקיע, רפואה עובר גם את השוער, ויש כאן פנדל. ביתת עונשין מ-11 מטרים לזכות בני יהודה, ויובל נעים הוא זה שיכול להחזיר את בני יהודה לתמונה, והוא עושה את זה. 2-1. סתיו אלימלך נאבק על הכדור, מפסיד אותו. עכשיו המר. המר עובר. פישון רוצה אותו. פישון פונה לגמרי. זה צריך להיות 3-1. פישון כן! 3-1 לביתר ירושלים, שמבטיחה בדקה 86 את ניצחונה במשחק הזה. ופישון עם השער השלישי. והקרדיט מגיע להמר שלא ויתר, שראה את פישון פנוי לגמרי, נתן לו כדור מצוין, ופישון פתה את רפי כהן. 3-1. בישול יוצא מן הכלל של המר, ותרגיל יפה של פישון, רפי כהן לא יכול לעשות שום דבר. מחזור 29. המשטרה מאלצת את בית שאן להעביר את המשחק לקריית אליעזר. ביתר מצליחה לנצח בתוספת הזמן, ולשמור על המקום הראשון במשחק בו דובר וידובר עוד רבות. מספר 8 שמניע את הכדור הוא ג'מיל חדר. ועכשיו זהו גנון. בא ממכבי חיפה, קובי גנון, הכדור חוזר אליו. כדור טוב עכשיו. פנסוליץ' מנסה להגיע אליו. עולה יפה לנגיחה, צ'ולה קובי בסיבוב טוב, מתפס עד מחיר את הכדור. והכדור מבלי! של זלאטקו אדיץ', ובית שאן עולה ל-1-0 לאחר 3.5 דקות. איזו דרמה בקריית אליעזר. 3-4 התקפות רצופות של הפועל בית שאן, והאחרונה מסתיימת אצל השחקן הקרואטי הזה לאחר
קפיצה מצוינת של פנצוליץ'. יש פה תפיסת חולצה קטנה, אבל זה לא מפריע בסופו של דבר לאג'יץ' לבעוט את הכדור לשער. הנה כאן, זהו עונשין מ-11 מטר של אלון חרזי. בלי ספק בכלל, החלטה מצוינת של אייל צור, שלא שורק, נותן יתרון לצ'ולקוביץ' עם הכדור, מכין אותו, ואג'יץ' כובש. עכשיו, וזהו טלסניקוב. עם ימינה אל פישונט, משחקים בכנף. שולח את חרזי לעמדה טובה, חרזי ישב מול טייב. פישונט בכדור הרוחב. אבוקסיס מכין את הכדור הזה, שלום! אחת אחת! סטפן שלוי, דקה בתוספת הזמן, וביתר ירושלים חוזרת למשחק, שער מספר 16 למספר 9 של ביתר, ויוסי אבוקסיס בנה את ההתקפה הזו. בואו נראה את זה שוב. הנה אבוקסיס כאן בפריצה שלו, עובר את קובי גנון, הכין את הכדור, ומכאן שלוי יודע לעשות את זה. מאיר כהן מאחר ביציאה אליו, ומשלם במזומן ומיד. הנה הכדור לאבוקסיס עכשיו. שורק שורק לעבירה של אג'יץ' על אבוקסיס, פחות ב-20 מטר מן השאר, באמצע העניינים. הכל מוכן לביתה. יוסי עובר, מבלי! 2-1 ביתר! יוסי אבוקסיס בכדור גדול! וביתר ירושלים עולה להתרון במשחק, ואולי, אולי גם זוכה באליפות. תראו את הכדור המסובך והעדין, היפה והענוג הזה, איך הוא מכניס אותו ברכות לתוך השער. רגע של שירה, רגע של שער נפלא של יוסי אבוקסיס, בביתר ירושלים עולה ל-2-1. תמיד חדר עם הכדור. ועכשיו מאיר מליקה, משתדל את הכדור הזה יפה, וביתר מפתיעה, איזה שער גדול של חזן! 2-2! אלמוג חזן כובש שער אדיר ממש! 2-2, 4:30 לסיום, השחקן המחליף, אלון, כמעט אמרתי אלון חזן, אלמוג חזן. הפועל תל אביב בשלב הזה עולה למקום הראשון. הכדור של אבוקסיס עכשיו, צריך למסור אותו. גם קורנפיין בתוך הרחבה, יש דמות, וקורנפיין! לא הולך, עוד פעם, קשר! פישון! זה היה ברור, יורם, זה ברור כמו שהשמש ביום בשמיים. פישון כובש ומעלה את ביתר ל-3-2. איזו דרמה אדירה בקריית אליעזר. הקהל מתפרץ למגרש, והשופט לא יוכל להמשיך את המשחק הזה, אני חושש. פורץ למגרש מעל הקטרות, אף אחד לא מצליח לעצור אותו. ביתר ירושלים עולה ליתרון של 3-2, ויאן צור הולך לקו האמצע.